אז רבותינו הגאונים והצדיקים, צהריים טובים. אנחנו כמה ימים לפני יום הכיפורים, נלמד היום לא על יום כיפור עצמו, אלא על ערב יום הכיפורים. יש הרבה הלכות בערב יום הכיפורים. אנחנו נדבר על שלוש הלכות שיש בערב יום הכיפורים. החיוב להוסיף מחול על הקודש, החיוב לאכול בערב יום כיפור, והחיוב להתוודות בערב יום הכיפורים. יש עוד מצוות אחרות באותו יום, יש מצווה לפייס את חברו, מישהו שאנחנו בבזביז, לעשות איזשהו טלפון ולנסות לסדר את הדברים, גם כן לא אומרים תחנון באותו יום, זה יום שיש בו קדושה. אנחנו בשלושת ההלכות שנלמד היום, אנחנו ננסה להבין את חשיבותו של היום שהוא ערב יום הכיפורים. הדין הראשון שנעסוק בו זה המצווה להוסיף מחול על הקודש. זאת אומרת, כתוב בתורה שצריך לצום מערב עד ערב. למדו חכמינו זיכרונם לברכה מהפסוקים האלה שצריך להתחיל את הצום קצת לפני יום כיפור וצריך להמשיך אותו קצת אחרי יום כיפור. כבר דיברתי ביום שני על חשיבותו של הצום ביום כיפור. שהצום ביום כיפור זה המצווה העיקרית של היום. והסברנו שיום כיפור זה יום שהאדם עומד לפני בורו כמו, אתם זוכרים מה המילה שאמרנו? עומד לפני בורו כמו? כמו מלאך. אנחנו כמו מלאכים. אנחנו רואים את הביטוי הזה בכמה הלכות בבית יוסף עצמו. זאת אומרת, בראשונים אנחנו רואים את הביטוי הזה שביום כיפור אנחנו עומדים לפני השם כמלאכים. ועל כן אנחנו מבטלים, אנחנו מבטלים את הצורכי בסיסי של בני אדם, כמו אכילה, שתייה, רחיצה, שיחה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה, דברים שבני אדם עושים בדרך כלל. אותו יום אנחנו, זה יום שבן אדם נהיה יום קדוש, הוא יהיה איש קדוש, איש קדוש ל-24 שעות. באה התורה ואמרה, תדעו לכם שהתענית הזה הוא כל כך חשוב שצריך להוסיף קצת לפני יום כיפור וקצת אחרי יום כיפור. יש נקודה חשובה שאני רוצה להוסיף פה בדברים שאבא זצ"ל כתב במכתב לתלמיד בהבנת איסור מלאכה שיש ביום הזה. כי גם באיסור מלאכה פשט הגמרא שצריך להוסיף מן החול אל הקודש. ולא רק ביום כיפור צריך להוסיף מחול אל הקודש, גם בכל השבתות ובכל הימים הטובים. אבל המקור של דין תוספת קדושה נמצא ביום הכיפורים. והוא נמצא בצורה מאוד מעניינת ביחד תמיד עם איסור מלאכה. כאילו ששני הדברים האלה הם קשורים זה בזה. כן. לדוגמה, בפרשת אחרי מות כתוב שתענו את נפשותיכם וכל מלאכה לא תעשו האזרח והגר אגר בתוככם. אחר כך בפרשת אמור, כל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה, כי יום כיפורים הוא לכפר עליכם לפני השם אלוקיכם, כי כל הנפש שלא תעונה בעצם היום הזה ונחתה מעמיה. אל תעשו מלאכה, כי מי שלא יתענה ביום זה יהיה חייב קרב. מה הקשר בין הדברים? גם בפרשת פנחס הדברים הם קשורים. ויניתם את נפשותיכם, כל מלאכה לא תעשו. אז ההסבר הוא שבאמת עיקרו של היום זה העינוי. ומה זה העינוי? העינוי זה שכתוב ביחד עם עניין המלאכה, אנחנו נבין שהעינוי זה להימנע מאכילה ושתייה. מדוע? כי יש לנו איסור מלאכה בשבתות. שבתות זה שבת שבתון, זה לא יום טוב, אסור לעשות כל מלאכה.
צריכים להכין את האוכל לפני שבת. יום כיפור, גם שבת שבתון בצורה מסוימת, אבל זה לא שבת, אין פה חיוב כרת. זה באמת יום טוב. אז ביום טוב מה כתוב? לא כתוב כל מלאכה. כתוב לעשות מלאכת עבודה לא תעשו. למה? כי מוכר לעשות מלאכות תאכילה. אבל ביום כיפור, אף על פי שהוא יום טוב, כל מלאכה לא תעשו. למה? בגלל שצריך לענות נפש, אנחנו לא צריכים לאכול. למה ביום טוב אני מתיר לך לעשות מלאכות כדי לאכול? כי יש מצווה לאכול. אבל ביום כיפור, שצריך להתענות, אז כל מלאכה לא תעשו. ואז אנחנו מבינים מכאן שהעינוי זה האיסור, איסור אכילה ואכילה ושתייה. אז זה עדיין לא מודפס, הדבר הזה של אבא הזצ"ל, אבל זה דבר מאוד יפה שכתב במכתב לתלמידיו. התלמיד שפעם שאל אותו שאלה. אסור, מה אנחנו רואים מכאן? שהעיקר ביום כיפור זה הדין של הצום. ובאמת הרמב״ם סובר שדין תוספת זה דווקא ביום כיפור, זה דווקא בעינוי, זה לא במלאכה. הוא לא הביא איסור תוספת לא בשבת ולא ביום תורה. כי עיקר הפסוק כתוב לגבי יום כיפור. שאר הראשונים לא פסקו ככה. שאר הראשונים שוברים שהתוספת זה לא רק בצום, זה רק זה גם במלאכה, וזה גם בשבתות וגם בימים טובים. ויש בזה מסר מאוד מאוד חשוב, התוספת הזאת. המסר החשוב של התוספת הזאת היא, במיוחד ביום כיפור, שהוא יום שאנחנו מתנהגים כמו מלאכים, כמו שהסברנו. אז יום אחד אני מלאך, בשאר הימים אני מפלצת, צריך להיות כל השנה מלאך. אז באמת לא צריכים להיות מלאך כל השנה. אבל את הרמה של מלאך שאנחנו מקבלים ביום כיפור צריך להשפיע עלינו לכל השנה כולה. לכן צריך להוסיף מחול על הקודש. זאת אומרת, תיקח קצת מהחול ותקדש אותו. תבין שיום כיפור זה לא, וואי, יש לי ביום הזה יחפר עליכם לכל חטאותיכם לפני השם תתארו. יש לי יום אחד ואני מסתדר עם השם יתברך, ואחר כך אני עושה מה שבא לי. לא כך. זה גם איתו עניין, לפי שעה ראשונים שסוברים בשבתות ביום טוב, את האווירה הקדושה הרוחנית של שבת ביום טוב, היא צריכה להשפיע על החול. מצד אחד, אנחנו אומרים בהבדלה, המבדיל בין קודש לחול. אנחנו צריכים לעשות הבחנה בין קודש לחול. אבל אנחנו צריכים שהקודש ישפיע על החול. וזה המסר החשוב. עכשיו, שיש פה שאלה חשובה. כמה זמן זה התוספת הזאת? אז השולחן ערוך מה הוא כתב? כי השולחן ערוך כמה שאין לזה שיעור, הוא כתב או מעט או הרבה. צריך מאוד להיזהר בביטוי של המחבר. כתב מעט או הרבה. מה הוא לא כתב? מה היה אפשר לחשוב? אם אין שיעור, אז כמה זה? זה לא בכלל. כאילו, זה משהו. אפה מאוד. הייתי יכול לחשוב שזה משהו. באמת, הרבית יוסף, מי הביא הראש? והראש אומר, תדע לך שזה לא משהו. מאיפה אני יודע שזה לא משהו? כי כתוב בגמרא, שאם מישהו, אישה, עושה, אוכלת בתוספת, עושה מלאכה בתוספת, צריך למחות או לא צריך למחות? מה? לא מוחים. אז ככה כתוב, כתוב לא מוחים. שאל, הרב יחזקאל אמר לי, אבל שואלים על העניין הזה שלא מוחים, באמת זה לא עיקר השיעור, רוצה לדבר. אני הבאתי את הדבר הזה לא כדי לדבר, אני ענה על מצוות תוכחה, שהיא מצווה גדולה וחשובה, אבל בעיקר הבאתי את זה, כי הראש מביא את זה כראיה, תדע שהתוספת הזאת זה יותר ממשהו. כי אם זה משהו, הלא אף אחד לא עושה מלאכה או אוכל ביום כיפור עצמו. אז ודאי
שגם האישה הפסיקה שנייה לפני כניסת החג, וכולם הפסיקה לפני כניסת החג. המאם יש למחות, היא קיימה את התוספת של משהו. מכאן שהתוספת הזאת זה לא משהו. לא כתוב לנו השיעור. זה לא צריך להיות שלוש שעות. זה יכול להיות לא יותר עד פלג המנחה. אבל זה צריך להיות משהו מעט, אבל משהו שעם כל זה, זה זמן מסוים. הרב, כתוב שזמנו 1500 מה קודם הלילה. לא, זה מסביר מתי זה תחילת השקיעה, תחילת בין השמשות. אז באמת זה כדי להסביר לך את הדבר הזה, צריך שיעור שלם את המשפט הזה. אבל נגיד את זה בקיצור. הזמן שהשולחן ערוך הבין, הזמן שאנחנו יודעים מהו, זה הלילה בצאת הכוכבים, ו13:30, זאת אומרת, הזמן ללכת 1500 לפני כן, זה בין השמשות, ואז זה השקיעה. אז זה לא מתאים למה שאנחנו עושים היום. כי אנחנו פוסקים כמו הגאונים, שהזמן שהוא הזמן שממנו סופחים את הכל, זה השקיעה שאנחנו רואים. ו1500 אמר אחר כך, זאת אומרת 13:30 אחר כך, אז יצאת הכוכבים זה לילה. כן? השולחן ערוך אמר לנו, אנחנו יודעים מתי זה לילה, ו13:30 לפני כן זה השקיעה. כן? זה הביטוי הזה. אבל במהות אנחנו עכשיו מקובל להלכה שמהשקיעה מתחיל בין השמשות. ולכן צריך להפסיק לפני השקיעה זמן אמיתי. לכן לא נכון בערב שבת בלוחות כתוב כניסת השבת 18 דקות לפני השקיעה. הלוחות עושים נכון. אז אם יש משהו נכון, 2 דקות לעשות משהו בסדר. אבל לא להתקרב כמה יש יותר מדי לשבת. כי תוספת שבת להרבה ראשונים היא מן התורה. והיא לא, היא לא משהו. כמה זה? לא כתוב לנו כמה זה. אנחנו לא יודעים כמה זה. אבל ודאי שזה יותר ממשהו. אז צריך לקחת מספר דקות מכובדות. גם לא נכון במוצאי שבת לנסות לחפש מניין שמתחיל רבע שעה בדיוק בשקיעה, כדי שנצא ממעריב, זה יהיה צאת השבת 13:30 אחרי השקיעה. לא, צריך להוסיף מן הקודש של החול. גם כתוב שממש לא צריך למהר לצאת מן השבת, כי הרשעים מחזירים אותם לגיהינום. הכוונה שאנחנו חוזרים לגיהינום, צריכים ליהנות מהשבת. השבת זה גן עדן. אנחנו לא צריך כל כך מהר להיפרד מהשבת. לא, שום דבר לא בוער. עוד 5 דקות, עוד 10 דקות, לא יקרה שום אסון. אם כן, זה הדין הראשון שלמדנו פה, החיוב של תוספת יום כיפור, עינוי לפי הרמב״ם, לפי שאר ראשונים, גם מלאכה, ולא רק ביום כיפור, גם בשבתות דברים טובים, יש לך שאלה, דניאל. מה שאנחנו אומרים, אבל לא מוכרים, נו, אבל בדווקא שלא מפורש בתורה, דניאל, אתה שואל מאוד מאוד יפה. אז אנחנו עם כל זה נגיד כמה מילים על הדין הזה. אז בשביל זה לא היה בתוכנית שלי לדבר על זה, אבל אתה שואל, אז חייבים באמת להסביר את הדין הזה, שהוא דין כל כך חשוב. צריך לדעת למה המוכיחים. כתוב בתורה, תוכיח את עמיתך. למה המצווה הזאת? מה יסוד המצווה הזאת? יש פה כמה וכמה טעמים. יש טעם לכבד את התורה, שלא לזלזל בתורה. אם בן אדם עושה עבירה, אז זה כאילו ואני לא אכפת לי. אם היו נותנים לי מכה או מכה לילד שלי, הייתי מתקומם. אז מזלזלים בהשם, יצריך גם כן להתקומם. זה סיבה אחת. אבל הסיבה האחרת, היא היותר חשובה, היא אהבת הרע. אני אוהב אותו, לא רוצה שעשה עבירות. ואז
אם אני אומר לו, והוא לא יקשיב לי, אז לא רק שהעבירה שהיה עושה, בשוגג כי לא ידע, עכשיו יעשה אותו במזיד. לכן אמרו חכמים, תוכיע רק בדבר שמפורש בתורה. מפורש בתורה, יש סיכוי שיקבל. לא מדברים, מיד, לא מדברים במישהו שלא אכפת לו מהתורה בכלל. זה לא אכפת לו מהתורה, אז אין מה, אין מה להוכיע. צריך לפתוח, להגן, שיעורים, ערכים, כל מיני דברים כדי לקרב את האנשים. זה לא תועלת. יכול להיות תועלת. מה שמפורש בתורה, וואו, אתה צודק, צריך להיזהר. מה שמפורש בתורה, מה אתה ממציא? אז מה נקרא מפורש בתורה? מפורש בתורה כמו לצום ביום כיפור, זה מפורש בתורה. אף על פי שכתוב, עיניתם את נפשותיכם, ואנחנו, באמת, לא כתוב לצום, אבל כל ישראל, כולנו יודעים שהכוונה היא לצום. לכן מפורש בתורה, זה מצוות המפורשות בתורה, כפי שקיבלו ישראל עליהם. התוספת, זה לא רק שזה דרשה, אף על פי שזה מן התורה, זה דרשה, וזה דרשה, והדבר הזה הוא לא דבר שהוא, אתה קורא בתורה, בפשט פשוט אפשר להבין שמדובר, בדין כזה, כן? ולכן הבן אדם לא יקבל את זה, אף על פי שהוא מסורתי, שהוא צם ביום כיפור, כן? בסדר, תעזור אותי, כן? תעזור אותי, מה עם השגונות שלכם? כן? אז תשתוק, משום אהבת ישראל, לא להוסיף לו אבון על אבונותיו. באמת, אנחנו רואים מכאן שבאמת עיקר העניין של תוכחה זה לא רק להראות אנחנו מגינים על התורה, אלא זה אהבת הרע, ואהבת לרעך כמוך, לקרב אותו. אז צריך לעשות דברים שמקרבים. יש עוד המשך בסעיף, וטוב שלא הבאתי אותו, עד כמה צריך, ועד איך צריך להוכיח, אם זה עוזר, אם זה לא עוזר, אבל כי זה באמת, אני הורדתי את זה בדיוק כדי שלא להעביר את ה... להוליך את השיעור למקום אחר, כן. שאלה, גמרא שואלת בידיעתו מנין, תלמוד לומר מערב עד ערב, מה הלימוד פה? כן. אז ככה. זו שאלה מאוד טובה, מאוד חשובה, מה הלימוד שלומדים תוספת, במיוחד אומרים שזה מן התורה. יש פה דבר מאוד מעניין, כן? בכל החגים האחרים אין את הביטוי הזה. לדוגמה, ראש השנה, אומרים לך, מתי זה ראש השנה? ראש השנה, בחודש השביעי, באחד לחודש, זה ראש השנה. לא אומרים שראש השנה מתחיל בערב ראש השנה בערב. אין? עד למוחרת בערב, לא כתוב ככה. אין? גם לא כתוב ככה לגבי סוכות, לא כתוב בשום מקום ככה. לכן הביטוי הזה, תשע בערב, אמרנו ביי, נתניס את עכשיו בתשע, כבר בתשע, מתי לקראת הערב? אין? עד למוחרת בערב, זאת אומרת, אתה צריך קצת להיכנס בערב של ה-11. לכן דרשה זו היא בכלל לא כל כך תמועה, היא לא כל כך רחוקה מפשט הכתוב, בסדר? כן, ובאמת הנשמה של הלימוד הזה זה כמו שאמרנו, שהתורה באה להגיד לנו יום כיפור זה לא יום אחד, אלא זה יום שצריך להשפיע קדימה ואחורה. אנחנו מרגישים את ההכנה של יום כיפור, כבר מראש השנה, כבר מחודש אלול, מתכוננים ליום כיפור. הקדושה של יום כיפור היא פושטת, היא מתפשטת לפני כן, ואחר כך מתפשטת גם לאחרי כן, והיא צריכה להחזיק אותנו עד יום כיפור של שנה הבאה. כן. מה שהרב דיבר לפני כן, בנקודה אחת, תפילת מנחה, זה לא רוצה להתפלל בשעה שהוא יודע תוספת שבת. יש באמת, דיברנו על זה, באמת אפשר להתפלל שבת מנחה גם אחרי התוספת. התוספת זה לגבי איסור מלאכה, זה לא הופך שהתוספת הזאת, זה לא הופך שעדיין זה לילה, זה לא לילה, אלא זה הקדושה
שעשירי זה דווקא, אני חושב שאתה הראית לי שבאמת מותר לעשות, שמותר להתפלל, לפי ההסבר שנתנו זה די מובן, כי הכוונה הוא שגם ערב שבת אתה כבר מקדש אותו, אבל אתה מקדש ערב שבת, אתה לא הופך אותו לשבת, אתה לא הופך שיום שישי זה שבת, אבל אתה הופך שיום שישי יש לו קדושה שיש בשבת. כן. אני אומר, מה הרב הלימוד מהשבת שבתות? אני לא הבנתי, כי במקרא, במהות, אמרו, תלמדו שבתות, לומדים שכל מה שקרה, כל מה שערב עד ערב, ועושים את כל מקום שכתוב שבת, כמו ביום טוב. אבל אני לא יודע, איזה קטע? שבת שבתות. נתתי לכם, אני קודם כל כתבתי גמרא מאוד מאוד ארוכה ואחר כך מחקתי ומחקתי ומחקתי שלא יהיו דברים מסובכים. איפה אתה כותב, קורא את זה? בגמרא, באיזה, תחת איזה כותרת? פסוק בגמרא. אז על הפסוק אתה שואל. השבת שבת הוא נחה וניתם את נפשותיכם בתשע לחודש בערב, בערב עד ערב תשבטו שבתכם. כן, אני הדגשתי את הפסוק הזה, כי זה עם הפסוק הזה שלומדים את הדין של תוספת שבת, וגם של תוספת יום כיפור, וגם מהפסוק הזה שנלמד את הדין השני שאנחנו הולכים ללמוד. כן, בגמרא יש, אני לא הבנתי מה שאמרת, כי בגמרא יש בגמרא אריכות גדולה. מאיפה אנחנו יודעים שיש, שדין צום, מי שאוכל ביום כיפור עובר עליו? כי לכאורה בתורה כתוב איניתם בצורה של עשה, לא בצורה של לאו. ויש פה כמה לימודים, ואחד הלימודים זה גזר השבה, ממין השבת שבתות. כמו שכתוב שבת שבתות בשבת, ויש בזה לאו, אז גם ביום כיפור שכתוב שבת שבתות, יש בזה לאו. יש פה כל מיני לימודים, אבל אני בהתחלה הכנסתי את כל הגמרות האלה כי הן מאוד יפות, אבל אחר כך חשבתי שזה יכביד והורדתי אותם. עכשיו אנחנו נבוא לנושא השני. בנושא השני זה לימוד שבא מאותו פסוק שלמדנו את התוספת. ותראו כמה זה חשוב הדיוק הזה בשביל מה שנראה אחר כך. תן רבי חייא ברב ידיפתי, וניתם את נפשותיכם בתשעה, כתוב בפסוק, וניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש, בערב, מערב עד ערב תשבטו שבתכם. אומר, אתה קורא את הפסוק, וניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש. מה, בתשעה לחודש לא צריך לצום? אתה צריך לצום? בעשירי. כן, למה כתוב בתשעה לחודש? הוא אומר, בתשעה לחודש לא צריך לצום, אז מה צריך לעשות? צריך לאכול. אכלת כאילו צמת. זה הדרשה. הדרשה נראה קצת מוזרה. ובאמת, ראיתם בכסף משנה ובעוד אחרים, הם רוצים לומר שזו אסמכתא, שבאמת זה דרבנן ולא דאורייתא. עכשיו, השאלה המאוד מעניינת, באמת, מה זה המצווה הזאת של אכילה בערב יום כיפור? אז הבאתי לכם את הטור, ואחר כך נבוא להבנת הרמב״ם. הטור מסביר לנו מה העניין לאכול בערב יום כיפור. ומה הוא מסביר הטור? מי הבין את הטור? זה מאוד מאוד פשוט. למה אתה צריך לאכול בערב יום כיפור? שיהיה כוח. שלך כוח ביום כיפור. זה מאוד אנושי. אתה צריך לצום ביום כיפור. זה 24 שעות, 25 שעות, זה ארוך מאוד. וואי, תתכונן, תתכונן כבר בערב. אז איך רואים את זה עם הפסוק? זה בכלל לא פשוט. אבל אתה צריך לצום בעצם היום הזה. אז אני אסביר לכם קצת, זה כן הבאתי לכם את הגמרא, שאומרת שהייתי יכול לחשוב שצריך כבר, שמי שאוכל בערב יום כיפור בתוספת חייב כרת. אומר לא, כתוב בעצם היום הזה. אם כן, התורה הוא מדגישה פעמיים, אף על פי שיש דין של תוספת, היא מדגישה פעמיים, אבל תדע לך שהדין גם של איסור מלאכה וגם של צום, זה בעצם היום הזה. זאת אומרת,
אמרנו שצריכים קצת להשפיע לפני כן ואחרי כן, אבל זה קצת, זה מעט, כן? זה לא להפוך כל השנה כולה ליום כיפור, כן? יום כיפור זה יום אחד בשנה, הוא צריך להשפיע קדימה ואחורה, אבל הוא רק יום אחד, כן? אז איך אני יודע שהוא רק יום אחד? כי אני יום לפני כן, יום אחרי כן אני אוכל. אם אני עושה צום גם ביום לפני כן, אז זה כבר לא, זה לא יום אחד. התורה אמרה בעצם היום הזה. ולכן באמת העניין הזה שצריך לאכול לפני כן, הוא מפשט התורה שאומרת שבעצם היום הזה צריך לצום. היום הזה היום המסוגל לצום. אתה יכול להחליט לעשות יום כיפור מתי שבא לך. זה עשירי בתשרי, בחודש השביעי, בעשירי לחודש, זה יום כיפור, ביום הכיפורים. לא יום אחרי, יום אחרי זה לא יום כיפור. אז יום לפני כן, יום אחרי כן, ודאי יום לפני כן תאכל. עכשיו, דבר מאוד מעניין, שהרמב״ם לא הביא את הגמרא הזאת בהלכות שביתת עשור. הוא לא הביא. אבל באים ראשונים ואומרים שיודעים את הרמב״ם לא רק שביתת עשור, לא רק זמנים, שיודעים את הכל, כמו הכסף משנה. כסף משנה ראיתי בבית יוסף, פעם הוא כתב בהלכות בבוקר, הלכות הבוקר, שיש פה דברים שצריכים להיזהר, לעשות ממול בית המקדש. אז הוא אומר שהדברים האלה כתובים ברמב״ם, בהלכות בית הבחירה, אבל לצערנו אין אחד מעיר ושניים ממשפחה, אף אחד לא לומד את זה, לא נוגעים, לא מגיעים ללימוד הזה. והוא כן מביא את ה... כי הוא למד את הכל, אין דבר שהוא לא למד. אז בא בית יוסף, בא מי שלומד את הכל, רואים שבלכות נדרים, לכאורה משמע מהרמב״ם, שסובר שצריך לצום, סליחה, שיש חובה לאכול, שיש חובה לאכול מתי? בערב יום הכיפור. מה הראיה? זה ספר. כבר נמצא. אז ככה, הנודר שיצום בשבת, זה ביום השני, ביום שני, או ביום טוב, חייב לצום. שהנדרים חלים על דברי מצווה כמו שביארנו. אדם שמתחייב לצום, אין? זה הדבר שאף על פי ששבת ויום טוב יש מצווה לאכול, אם הוא נדר שהוא יצום בשבת, אז הוא חייב לקיים את נדרו. וכן הנודה שיצום יום ראשון או יום שלישי כל ימיו. אני ראשון אחרי שבת, זה טוב לצום, אכלנו, כדאי להוריד קצת משקל. יום שלישי, אז פעמיים כי טוב, אז אנחנו צמים באותו יום להתחבר לקודש ברוך הוא. פגע בו יום זה, והוא יום טוב, הערב יום כיפורים, אז זה חייב לצום. ואין צריך לומר ראש חודש. אז מה ההבדל בין הנודה שעצום בשבת או ביום טוב, ובפירוש אמר לצום בשבת או ביום טוב? פה אנחנו לא בפירוש אמר בשבת או ביום טוב, הוא אמר שיצום ימי שלישי. והנה מה קרה, נפל יום כיפור ביום שלישי. אז אומר שהוא חייב, ערב יום כיפור נפל ביום שלישי. אומר לנו הרמב״ם, הוא צריך, הוא חייב לצום, כי הוא התחייב לצום כל יום השלישי. אז אף על פי שזה ערב יום כיפור, צריך לצום. אומר לנו, למה הוא צריך להגיד לנו את זה? פשוט שהיה צריך לצום, מה יש בערב יום כיפור? אז אם הוא אומר את זה, כנראה שהוא חושב שיש מצווה לאכול. אחרי זה פשוט. הוא לא אומר לנו, אם הגיע, לא יודע מה, היום הולדת של חבר שלך, אתה עצום. בוודאי, למה שאני לא עצום? אז למה שבן אדם עצום בערב יום כיפור? מה העניין? אלו ודאי שהכוונה היא שכשהרמב״ם סובר
שחייבים לאכול ביום כיפור. מכאן שהרמב״ם פסק את ההלכה של רב חייא בן דפתי, שאמר שיש מצווה לאכול בערב יום כיפור, ומשמע מהרמב״ם אפילו שזה מצווה מן התורה. איך זה משמע שזה מצווה מן התורה? כי אם זה נפל יום שלישי חנוכה או פורים, שחייבים לאכול מדרבנן, אין? אז לא צריך. למה? כי חכמים עשו חיזוק לדבריהם, שלא יבואו לזלזל בחנוכה או פורים. אם כן, משמע שהדברים האחרים שכתב לפניכם, ראש חודש, וראש חודש וערב יום כיפור, שזה מן התורה, אין? אז זה זה הראיה של הכסף משנה. אבל נשארת קושיה עצומה, מדוע הרמב״ם לא כתב את זה בלכות שפיטת עשור? למה בלכות יום הכיפורים? הלא הרמב״ם לא יכול לחשוב שכל מי שרוצה ללמוד ללכות יום כיפור גם ללמוד ללכות נדרים. מי שלומד ללכות יום כיפור, איך הוא ידע שצריך לאכול ערב יום כיפור? זה באמת פלא, זה באמת פלא. יש אומרים דברי תורה ממקום אחד ושירים במקום אחר, כך משמע שבאמת דעת של חלק מהמפרשים, ביניהם הכסף משנה, זה דעת הרמב״ם, שזה שבאמת יש חיוב אכילה בערב יום הכיפורים. קשה להם לומר שזה מן התורה, כי זה באמת נראה דרישת רשע קצת מוזרה, אבל אומרים שזה בגלל שלומדים את זה מפסוק מן התורה, זה כאין דאורייתא. אני רוצה להגיד לכם שלפי עניות דעתי, באמת הרמב״ם לא סובר בכלל שיש מצווה לאכול בערב יום כיפור. ומה שעשה הרמב״ם פה זה מאוד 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 פשוט. הוא מדבר על שני מקרים. הוא מדבר קודם כל אדם שנדר לצום בשבת או ביום טוב, שיש חיוב לאכול בשבת, הרבנן דאורייתא, יש חיוב לאכול, והוא מתחייב לצום באותו יום, הוא חייב לקיים את נדרו. אחר כך הוא מדבר על מי שחייב לצום בימי שלישי. אז בימי שלישי, מה הבן אדם חשב? בסתום הוא חשב בימי שלישי שאין צורך לאכול באותו יום. הוא לא חשב על ראש חודש, הוא לא חשב על ערב יום כיפור. למה? כי בגלל שביום רביעי צריך לצום, מי ירצה לצום יומיים רצוף? אף אחד לא ירצה לצום יומיים רצוף. אז אני יכולתי לחשוב שאדם שאמר שהוא יצום כל ימי שלישי, אנחנו מפרשים כוונתו. ימי שלישי, כשזה אין משהו מיוחד. אבל אם יש ראש חודש, או ערב יום כיפור שבסתום הבן אדם רוצה לאכול כדי שיוכל לצום, אז שזה, שהנדר לא יחול. כל משמלון, שהנדר הולכים אחרי מה שבן אדם אמר, לא אחרי מה שאנחנו מפרשים את הדברים שלו. זה כוונת הרמב״ם. ועכשיו צריכים לדעת מה עושה עם הגמרא. בגמרא כתוב שיש מצווה לאכול. אז באמת, מהגמרא אין שום ראיה. כי מהפסוק הזה, מערב עד ערב, מה ראינו? שלמדנו מזה תוספת יום כיפור. ובגמרא, מי שלומד את הגמרא יראה שיש מחלוקת. מה לומדים מהפסוק מערב עד ערב? יש מי שאומר שלומדים תוספת יום כיפור, ויש מי שאומר שלומדים מזה מצווה לאכול בערב יום כיפור. ובאמת הבית יוסף שמה שואל על הטור, איך הוא פסק שתי ההלכות האלה? איך זה ייתכן? למה מקבל את שניהם? רואים שזה מחלוקת. אז הרמב"ם מבין שזה מחלוקת, והוא פסק להלכה תוספת יום הכיפורים, וממילא אי אפשר ללמוד הפסוק הזה את החיוב לאכול בערב יום כיפור. ודאי צריך לאכול בערב יום כיפור, כי כמו שהסביר לנו הראש, אנחנו רוצים, הראש והבית יוסף, הטור, שאנחנו רוצים לצום ביום כיפור, כדי לצום ביום כיפור כמו שצריך, כדאי לאכול לפני כן. אם כן, זה ככה הסברנו את דברי הרמב״ם, ובאמת לפי הרמב״ם אין מצווה לאכול בערב יום כיפור. יש עצה טובה, ודאי חשוב, אבל אתה צם כדי שאתה אוכל כדי שתוכל לצום. עכשיו הביטוי בגמרא
כאילו התענה תשיעי ועשירי הוא ביטוי קשה. כי אם יש מצווה לאכול בתשיעי, תגיד, כאילו קיים את המצווה לאכול בתשיעי ולצום בעשירי. למה לומר כאילו התענה תשיעי ועשירי? אז יש עוד, עוד פירוש נוסף, זה משמע קצת בראשונים, ושמעתי את זה בפירוש מאבא זצ"ל. אבל זה גם משמע מהראשונים, שהעניין הוא ככה, הייתי יכול לחשוב, אדם שאוכל עד 5 דקות, עד 10 דקות לפני תחילת הצום, מתי הוא מרגיש רעב? מוכן בבוקר, אז הוא לא צם מערב עד ערב, ולכן בא אתה אומר, אל תדאג, תאכל בערב יום כיפור. ואנחנו נחשיב את זה כאילו צמת כבר בתשיעי ובעשירי, ככה באמת זה צם, זה צום מלא ויפה. אני חושב שזה שמעתי את זה מאבא. אבל אפשר קצת לראות את זה רומזים בדברי הראשונים. ואנחנו נסיים במצוות הוידוי בערב יום הכיפורים. למה צריך לעשות וידוי בערב יום כיפור? מה כתוב? למה צריך לעשות וידוי בערב יום כיפור? מה הסיבה, רבותיי? למה? זה יום כיפור, צריך לעשות וידוי, זה יום כפרה. למה צריך להתוודות בערב יום כיפור? במנחה. יקרה משהו. יקרה משהו. מה יקרה בזמן הארוחה? אני אשתקל. כן? באמת מעניין הדבר הזה. באמת, באמת פלא. כן, מה? כן, באמת פלא הדבר הזה, שהוא ישתכר, ומה, עד מתי הוא ישתכר? יש שיכור עד הערב, עד מחר בבוקר, יש לו כל יום כיפור כדי לחזור לעצמו ולעשות את הוידוי. אז יש אפילו מי שכזה כתוב, שמה יחנק בסעודתו, יחנק וימות. אתם ראיתם הרבה אנשים שמתו בסעודה בערב יום כיפור? אני עוד לא פגשתי, זה יכול לקרות, כן? אבל אני לא פגשתי את הדבר הזה. לכן זה נורא פלא הגמרא הזאת. כן? זה נורא פלא. אבל עם מה שהסברנו בתוספת יום כיפור, אתם תבינו את הכל. מה ראינו? מה העניין של תוספת יום כיפור? מה הסברנו? למה התוספת יום כיפור? מה אסור לי לחשוב? מה? זה רק יום כיפור. רק יום כיפור. מה זה רק יום כיפור? לא, אתה צריך, יום כיפור צריך להשפיע. אני אחכה עד יום כיפור להתוודות. באמת אנחנו עושים וידוי כל השנה כולה, אנחנו עם ישראל קדושים. אבל מה אני אחכה עד ערב יום כיפור? עד יום כיפור, עד הרגע האחרון? ואם יקחי לי משהו חס ושלום, מה יהיה? אני זוכרני, זה עוד מעט היה קצת של אבא שזצ"ל. שהוא ביקש, הוא היה בבית חולים, זה היה ערב יום כיפור, הוא ביקש מאימא ללכת לביתה להביא לו את הסידור, כי הוא רצה לעשות את הוידוי. הוא לא הספיק, אבל עד שהביאו את המחזור, כבר לא דיבר יותר, וסתם עשה את זה בעל פה. אז זה העניין, הוא עומד אותו שבת לפני כן, עשה תחומה בבית הכנסת, כי הוא נתנו לו עלייה, ואז אחרי הזה, הוא פגמוץ לשבת, הוא רדף אחרי הגבאי כדי לתת לו את הכסף. הגבאי אומר לו, מה בוער? אני יכול לחכות? אמר, מי יודע? אנחנו לא יודעים. כמה זמן אנחנו נחיה, אין? צריך לקיים את הדברים, זה הלכה, צריכים ככה לעשות את הדברים מיידיים. אז הוא אומר, לא לחכות לרגע האחרון, נחכה לרגע האחרון. הרבה דברים צריכים גם להתכונן לדברים, לעניין, אנחנו מתכוננים ליום כיפור. הכנה ליום כיפור הופך ליום כיפור, ליום חשוב וקדוש. אני מתכנן ביום, ערב יום כיפור, הולכים גם למקווה בערב יום כיפור. אנחנו מפייסים את חברינו, אנחנו לא אומרים תחנון, אנחנו אוכלים כדי שנוכל, אנחנו מתכוננים. אנחנו גם מבינים שאי אפשר להמתין עד הרגע האחרון. זה הנקודה, אני חושב, מאוד מאוד חשובה, זה העניין הזה. מה אתה יודע? אתה חכה דרך רגע האחרון. לכן כתוב בגמרא, כל יום יהיו בגדיך לבנים, כי אף אחד לא יודע
מתי יהיה יומו, אף אחד לא יודע, אף אחד לא יודע, ואי אפשר לדעת שום דבר. אבל כן, צריך תמיד להיות בסדר. וזה, אז ההלכה היא אמרה, תעשה וידוי בערב יום כיפור. אבל הכוונה היא שכל השנה כולה, אל תחכה לבקש תקרא מהשם יתברך ברגע האחרון. אני זה אדם. אחר כך כתוב, זה כבר מאוד מאוד מעניין. יש רמב"ן מאוד מעניין שהבאתי לכם בטור. הרמב"ן אומר, אתם יודעים מה, ואחרי זה, אחרי הארוחה, צריך מיד לעשות עוד פעם וידוי. למה? אתה התוודית, כבר אין לך חטאים, הכל הלך. אז למה? שמה עשה משהו לא בסדר. אז הרב סווז נתן שיעור בשבת תשובה, אשתי הלכה לשמוע אותו, והוא הסביר שגם אשכנזים וגם ספרדים מקיים את דברי הרמב"ן, אף על פי שלא לא כתוב בהלכה. אשכנזים אומרים תפילת זקה ביום כיפור. תפילת זקה, יש בזה וידוי. והאחינו הספרדים, מה אנחנו שרים בתחילה? לחיילי. לחיילי, יש מלא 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 דברים של וידוי. אז אף על פי שהשולחן ערוך לא פסק דברי הרמב"ן, הרמב"ן, למעשה אנחנו עושים כמו הרמב"ן. יכול להיות שעשינו כבר, עשינו עד עבירה. איזה עבירה עשינו? אולי לא התפללנו, לא התפללנו בכוונה, צעקנו על האישה, צעקנו על הילדים, לא חייכנו לחבר שקשה לו. מה זה? אז אני לא רוצה להכניס אתכם בדיכאון שכל הזמן עושים עבירות, זאת לא הרגשה נכונה, כל הזמן אנחנו עושים מצוות, אבל כדאי, אז כמו שאנחנו אומרים, הרמב"ן אומר לנו, אתה יודע מה, אולי הסברנו, אל תחכה את הרגע האחרון, אל תחשוב שעשית את הבידוי, נגמר, אנחנו צריכים להמשיך לעבוד. אז אפילו הרמב"ן ככה מסביר, צריכים גם הבוקר וגם במנחה וגם בנעילה, כאילו בין אלה בין עשיתי עוד עבירה, בסוף הכפרה זה דווקא בזמן בזמן הנעילה. להלכה, השולחן ערוך לא הביא את זה, הוא כתב צריך להתוודות במנחה קודם סעודה מפסקת, הוא לא כתב שמיד אחר כך בכניסת החג צריכים להתוודות, הוא כתב בבית יוסף, ועולם לא נהגו כדברי הרמב"ן, אבל ראינו שבאמת יש כן את המנהג הזה, המנהג הזה כן קיים על ידי הפיוטים, אבל לא את הווידוי המקובל, באמת לא נהגו לעשות אותו, אלא בתפילות. אז אם אנחנו רוצים לסכם מה שלמדנו משלושת ההלכות האלה, מהתוספת יום כיפור, מהאכילה בערב יום כיפור, או מהווידוי בערב יום כיפור, שאנחנו רוצים שיום כיפור, יום קדוש, אנחנו כמו מלאך, אנחנו לא נהיה כמלאך כל השנה, אבל את ההשפעה של היום הזה שאנחנו כמלאך, צריך להשפיע גם לפני יום כיפור, גם אחרי יום כיפור, שההתעלות שאנחנו מתעלים ביום הכיפורים ישפיע על ימי החולין שלנו, שהם יהיו ימי חולין עם תוכן, עם מהות, עם קדושה, עם חיים על פי רצון השם. זהו רבותינו הגאונים והצדיקים. תודה רבה.